קורה? אנחנו כאן בעוד סרטון חדש ומטורף. תגידו שלום חברים. שלום. שלום. חברים, רק שתדעו לכם, אם אתם חושבים, רגב, מתתה. אם אתם חושבים שעכשיו אני מרמה בגלל שיש לי הרבה דיימונד, ואתם יודעים למה? כי תראו, עכשיו יש כאן גולד, נכון? הנה, עכשיו אני זורק בלוק, כאילו, הנה, עכשיו אני חוצב את הגולד, ודקה. למה על גולד זה לא עובד? הנה, אתם רואים? לפעמים זה מביא, תראו. לפעמים זה מביא 2, ולפעמים זה מביא 2, לפעמים זה מביא 3, לפעמים זה מביא 1. ככה השגתי דיימונד, נכון חברים? הנה עכשיו אני אומר, הנה עכשיו אני חוצב, יראה לכם שיש כאן דיימונד. בואו נחצוב, אני אראה לכם שאני אמצא דיימונד. אני לא רוצה לעשות חתיכות, אני רוצה שתאמינו לי שמצאתי דיימונד. אוקיי? איפה הדיימונד? השיטה שלי זה להגיע לגובה 59, לחצוב פשוט. אוקיי, בואו נראה. איפה דיימונד? מה קרה עכשיו? התחלתי סרטון ואף אחד, איזה דיימונד לא בא. חברים, כמה דיימונד יש לניטאי? כמה דיימונד יש לך? לי יש 8 ופיקקס מדיימונד. חברים, נראה לי יש לי יותר מדי דיימונד, אז תרשמו לי בתגובות מה לעשות איתם, ארמור, כלים, אבל באמת, חברים, אתם מאמינים לי שלא רימיתי? כי אני באמת לא רימיתי. צופים, אני באמת לא רימיתי. אוקיי, לפיז. חפרתי לפיז. לבזולי. לפיז לזוזולי. הנה, אתם רואים? חפרתי, דקה, אני אראה לכם. חפרתי לפיז, הביא לי 10, אתם רואים? לא, לפיז גם ככה מביא הרבה, כשחוצבים אותו. וואו. טוב. למה השיטה של עמית עובדת רק לעמית? לא יודע. הנה, עכשיו אני מחפש דיימונד שהצופים שלי יאמינו, ולהראות להם שזה מביא הרבה דיימונד שאני חוצב. אבל אין כאן את הדיימונד. פתאום שאני מקליט סרטון, אין כאן דיימונד. עמית, נראה לי היוטיוב שונא אותך. לא. טוב, יאללה חברים, שיגמר לי הטורצ'ים, אני חוזר למעלה. טוב, נו, דיימונד, איפה אתם? דיימונדים, ואל תשכחו. הנה, יש לי מיטה. דקה, חברים, אני שנייה חזרתי. חברים, תראו, אני שמתי מיטה. אימא'לה. דקה. אני אגיד לך, אני רוצה שאתה... אתם ראיתם את זה צופים? הנה, דיימונד. אתם רואים צופים? דקה. תראו, יש כאן דיימונד אחד. יש לי 46 באינבנטורי. חוצב? יש לי 49. למה? כי לא יודע. תראו איזה חישופים. אני לא יודע למה. דקה, בוא נראה. פלוס מה זה? פלוס יעלות חציבה. טוב, אני לא יודע. חברים, אני לא מבין את זה, כאילו. טוב, דקה חברים, חזרתי. אוקיי. אני עכשיו אחפש דיימונד עד שיגמר לי הלפידים. ובטח אתם חושבים שזה שעמם לראות אותי חוצב. אז מה אתם אומרים? ניטאי, מה אתה אומר? לעשות להם קאט? לא. שיראו שאתה באמת מוצא דיימונד. נכון, כי אז הם לא יאמינו לי. צופים, אתם ראיתם שאם אני מוצא דיימונד אחד זה מביא לי הרבה. גם ככה לא, באבן זה לא. טוב, משום מה מוזר. טוב, נראה לי אני חוזר הביתה, ותראו. רגב, זה הכף שלי. אל תבוא רגב. יש לי רעיון. אני חוזר הביתה. איפה המיטה שלי? יכול להיות טוב מאוד. הנה. תראה. אוקיי. אתה יכול לישון רק בלילה ובמהלך סוף הפרקים. נראה לי עכשיו מכאן אני עושה עלייה למעלה. זה ייקח הרבה זמן, אז חברים, עלייה זה אני לא יכול להשיג ממנה דברים. תראה. אלא אם בעלייה יהיה איזה דיימונד קטן אם הם ייתנו לי. אז אני אחזור לכם שאני אגיע למעלה. דקה. מה זה מהרזות? חברים, חוקרים? רגע, זה היה הקטע שמצאתי בו. דיימונד!
די. צופים, אתם ראיתם את זה? לא. צופים, אתם ראיתם את זה? לא, באמת. צופים, אתם ראיתם את זה? לא, עכשיו אני לא באמת מרמה. אתם ראיתם את זה מול הפנים שלכם. אתם ראיתם שפשוט ראיתי, אתם ראיתם את זה. פשוט ראיתי, פתחתי את הלבה ודיימונד. עוד שנייה יש לי 2 סטאקים של דיימונד. אולי זה לא המקום רגע. טוב חברים, אני אמשיך במערה אבי. הזאת. אם עכשיו הקריפר הזה הורג אותי, אני באמת מת. יש. אבי, אני רואה אותך, תפור עליי. רגב, אל תבוא למערה שלי, זה מערה שלי. אני לא רואה את שניכם, והנקודות שלכם כבר לא נקודות. אני מוצאת כמה מקומות. טוב חברים, יצאתי מהשרת. אני מפחד. חזרתי, אוקיי. אל תשאלו. אבי, אתה מוביל לי את הדיימונד? רגב, זה במערה שלי בקו ישר. קריפר, תפוצץ. אוקיי. חברים, אני אמשיך כאן. אבל, לא, אני רוצה... גם לי יש קו ישר עם מלא דברים זרוקים בו. אני רוצה שתבינו, דקה. בא לי עכשיו לראות מתחת... אוי, מלא עוד שנייה נשרפתי. דקה, איפה הכניסה למערה שלי בקו ישר? רגב, די, תצא רגב, תצא מהמערה. למה? כי אני מצאתי שם דיימונד, תביא. דיימונד. אתם ראיתם את זה. אני פספסתי את זה. חברים, רים. איפה? רגב. למה אתה במערה שלי? איפה המערה שלי, רגב? דיימונד! דיימונד! אתם ראיתם את זה? די, אתם לא מבינים. צופים, אתם רואים את זה מול הפנים שלכם. שאני תמיד מוצא דיימונד. אני לא מרמה. בוא תראה עוד דיימונד. דקה, אבל רגב, למה אתה במערה שלי? אבל אם אני מוזר או משהו שאני לא מוצא לעולם דיימונד. אבי, די, תחסור לי, אין לי פיק, שומה. טוב, חברים, איפה דיימונד, נו? איפה היינו, אחי? איפה היינו? דקה, חברים, חזרתי. איפה רגב? פה. איפה? תסתכל למעלה. וואו. מה, לחצוב את זה? אבל זה שלי. סתם, קח. אוי. דקה, היה לי 59. אוקיי, זהו. רגב! סליחה. התבלבלתי, חשבתי שאתה זומבי. טוב, חברים, זה פרק מטורף, אז אני עכשיו יעלה למעלה. רגב, למה אתה במערה שלי בכלל? לא יודע. חברים, אם אתם רואים קו ישר שפשוט נמשך אלפים, זה הקו שלי. תביא את הדיימונד. וקו עם מלא דברים זרוקים. רגב, אתה רוצה שאני אביא לך? אז תצא מהמערה. קדימה. אוקיי. קדימה. שנייה, אני צריך לבדוק אם יש לי אוכל. יאללה, תביא. ויאללה. היה לי עוד. לא, היה לי סטאק ו-59. טוב. אני פשוט לא מאמין שחצבתי את כל הדבר הזה. טוב חברים, אני אחזור לכם שאני אעלה למעלה. טוב חברים, אני בעלייה קשה. אז תגידו לי מה אתם אומרים על הדיימונד. כאילו, אני לא מרמה, אתם ראיתם את זה מול הפנים שלי. מול הפנים שלכם. אז טוב חברים, אני אחזור לכם שאני אסיים את העלייה. טוב חברים, אין לי כוח לחצוב את העלייה. אז נראה לי שכאן נסיים את הפרק. נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.